So the next step. שאלה קצרה, התחממות או התקררות? התחממות? התקררות? כולם יחפים, אפשר לנקור. יאללה, התחלנו. שמי איליה שפירא, אני מנכ"ל ומייסד של חברת Enmotion, ואנחנו עוסקים בניטור וחיזוי אקלים. ואנחנו בעצם רוצים לענות על השאלה התחממות או התקררות, איפה, מתי, למה וכמה זה יעלה לך. לפי נתונים של האו"ם, יותר ממחצית אוכלוסיית העולם תגור בתוך הערים. בשנת 2050 כמובן. שאלה איזה עיר זאת תהיה? הזאת שמשמאל או הזאת שמימין? כל החברות הגדולות כבר מציירות לנו את העתיד הוורוד ונמצאות במרדף טכנולוגי אחרי מוניות מעופפות ורחפנים שמספקים לנו פיצה ורכבים חשמליים שנוסעים לבד בלי שאנחנו נדרשים. וחברות בביטוח שעובדות על מיקרו-פייננסינג ועושות את זה תוך 3 שניות. האם החברות האלה באמת מודעות לאן הן הולכות? כמה זה יעלה להן? התכנון, התקצוב, מה הסיכונים שהם לוקחים כשהם מקבלים החלטות ארוכות טווח? דעתי האישית, אין להם מושג. אז מה אנחנו חווים היום? אנחנו חווים אירועים בתוך הרחובות עם רוחות חזקות, אנחנו רואים עסקים שפשוט בחרו מקום לא נכון ונכשלו, אנחנו רואים אנשים מתמוטטים כתוצאה מגלי חום, ואנחנו רואים חקלאים שסובלים שנה מדי שנה בירידה ביבולים, ובסוף עוברים לתוך אותם ערים שאנחנו מנסים לגור בהם, אוקיי? ויש לנו עוד נהגי מוניות ועוד ועוד ועוד, והלחץ רק נוצר והולך וגובר. ובניינים שבנו לא נכון, והחלטות של טכנולוגיות ירוקות שפשוט לא נכונות. אז למה עכשיו בעצם זה הזמן הנכון לטפל באקלים? כי קיים המון, המון מידע שנצבר מדי שנייה בעולם מכל מיני מכשירים. רק צריך לדעת לנתח אותו נכון וללמוד אותו נכון ולגזור את התובנות הנכונות מתוך המידע הזה. וזה מידע עצום. אז שני חבר'ה שהם לא מטאורולוגים החליטו לפתור את הבעיה הזאת. כל אחד מאיתנו עשה את דרכו לאותן התובנות, לקח לנו שנים, אני כאיש עסקים ואלכס כאיש אקדמיה, ויש לנו תוצאות יפות. אז מה אנחנו בעצם עושים? אנחנו עושים מיפוי רב שכבתי של השטח, אנחנו בנינו מוח, אנחנו בעצם בנינו רשת נוירונית של תחנות וירטואליות שלא דורשות ציוד בשטח, המוח שחושב, המוח שמנתח מדי שנייה המון המון דאטה על בסיס מחשב בבית, בלי שום מחשבי על ובלי שום דבר, במהירות מטורפת. ומה אנחנו מקבלים בסוף? אנחנו מקבלים מפות מטאורולוגיות מאוד מדויקות לכל נתוני אקלים שאנחנו רק מחפשים. זה מאפשר לנו בעצם לבנות יומנים, חכמים, מותאמים אירועים. כל עסק יכול לבנות לעצמו בהתאם לפעילות שלו, יומן חכם, שיזהיר אותו מראש האם לקבל החלטה כזו או אחרת או לא. ואנחנו בנינו מפת תרחישים, שבעצם היא מפה בעולם ועושה מאצ'ינג, מה נכון בכל עולם ונקודה מסוימת לעשות, מה בעצם ההחלטות שאתם צריכים לקבל. אז מה השוק שלנו? השוק שלנו בעצם כל דבר. היום אין עסק בעולם שלא תלוי מזג אוויר. לפי נתונים של ארצות הברית, 8 מתוך 10 עסקים נפגעים מאירועי אקלים או נחשפים לריזיקות. אז הפתרון כבר אצלנו. אנחנו מחפשים שווקים, אנחנו מחפשים לקוחות.
ויש לנו כבר. אז הרעיון הגדול שלנו בעצם להפוך לחברת תרחישים הכי גדולה בעולם. למה תרחישים? כי הכל בסוף בנוי על תרחישים. התרחישים מנהלים את החיים שלנו. איך מזג אוויר משפיע על העסקים שלנו, על הבריאות שלנו, על החיי יום-יום שלנו. והתרחישים האלה היום לרוב לא ידועים, ואנחנו הולכים לגלות אותם. בהמשך אנחנו הולכים להשתמש במנוע NLP שלנו, פרי פיתוח שלנו, על מנת לחלוף מידע נוסף ממאמרים אקדמיים ולהגיע לתובנות יותר עמוקות שטרם בכלל העלו על דעתם של חברות. אז המודל העסקי הוא בעצם למכור התראות לעסקים, טווח קצר, טווח בינוני, טווח ארוך, להסביר עסקים מלעשות שטויות. אז יש לנו מתחרים, אבל אנחנו כבר שנים, מתוך הבנה של השוק ומתוך הבנה של הבעיות בחיזוי אקלימי, אנחנו יותר זולים, אנחנו בפריסה הרבה יותר רחבה, מתוך לשבת בבית, אנחנו מהירים יותר ואנחנו מדויקים יותר. יש לנו לקוחות משלמים, האום הוא כבר לקוח, ושאר החברות פה הן במעמד של פיילוט פרויקט. אם יהיו לכם שאלות, איליה אשמח לספר יותר על השקפים האלה, ואחר הפיצ'ים. אני רק רוצה לנצל במה, ובאמת להגיד תודה לכל צוות גבעים, ולכל החבר'ה המדהימים שיצא לי לשבת איתם במהלך החודשים האחרונים. לי זה מאוד חשוב, אני באתי מתעשייה מאוד שונה, מלואו-טק, עסקתי בזה שנים, והיה לי חשוב להיחשף לדברים חדשים, וקיבלתי את זה מעל ומעבר במרכז גבעים, מאיזבלה, מעידו ומכל החבר'ה שסובבו איתי, ואני אשמח גם בהמשך לשמור על הקשר. כן, בבקשה, רק להגיד שגם בעולם הלואו-טק יש לדברים האלה הרבה ערך. בקוקה-קולה, שזה כמובן טריוויאלי שבימי קיץ מוכרים יותר משקאות, אבל אם מפספסים שבת אחת שרק טיפה יותר חמה ממה שחושבים, עסקים נתקעים בלי משקאות ומפסידים הרבה מאוד כסף, וראיתי את זה לא פעם קורה, אז אין ספק שהמידע הזה הוא בעל ערך להרבה מאוד סוגים של תעשיות, גם דברים שהם לגמרי לא סופר הייטק כמו מה שנמצא פה על הטבלה. אני... אז כל העולם באמת של ערכות לגמרי, של מצבי קיצון, רילייביליטי, אבל זה לא רק מה אני מפסיד, זה מה אני בהחלט יכול גם להרוויח. השאלה שלי היא שאלה די בסיסית, בעולם של טכנולוגיה עם מעבדות באוניברסיטאות שעושות הרבה מהם דברים מאוד מאוד דומים, במה זה באמת נותן ערך רב יותר מכל מה שיש היום בשוק. אז מה אני אגיד? ניקח את דורן, שאף אחד לא יודע לאן הוא הולך, וטראמפ הולך לאבד את כיסו, כי סימן שם את אלבמה, ובסוף דורן הגיע לקנדה, שבכלל לא ציפו שהוא יגיע לקנדה, והיום 300,000 איש יושבים בלי חשמל בקנדה. אותו דבר קרה גם ביפן הבוקר, מיליון איש יושבים בלי חשמל. אפשר לגזות את זה, אנחנו יודעים את זה, אנחנו רואים את זה מהמודלים שלנו. אנחנו רק לא מבינים למה שירות מטאורולוגיה אמריקאי שמקבל 5 מיליארד דולר בשנה לא יודע לעשות את זה. וזה בדיוק הבעיה, זה הכאב שלנו. העסק שלי נפגע כתוצאה מחוסר הבנה וחוסר מידע לסיכוני אקלים. אני יודע את זה, אני ראיתי עסקים קורסים, ראיתי חקלאים שמאבדים הכל, כי פשוט לא היה אף אחד שיגיד להם. בצורת, אני כבר לא מדבר על גשם מחר, אני מדבר על בצורת שנמשכת שנים. אנחנו פשוט יצאנו מהקופסה, אנחנו לא מטאורולוגים. אני איש עסקים עם ידע הנדסי, אלכס הוא איש אקדמיה עם ידע במחשבים, ואנחנו פשוט יצאנו מהקופסה וגילינו המון דברים חדשים. אי אפשר המודלים לא עובדים. לא של IBM, לא של וואטסון, ולא של נועה, ולא של שירות מטאורולוגי, הם פשוט לא עובדים. יש למעלה מ-100, אבל הם כולם מקובעים בתוך אותה קופסה שאיזושהי נוסחת כסף תפתור להם את הבעיה, זה לא יקרה.
צריך לשנות גישה. ציינת בדברים שלך שהדאטה פוינט זה מיליוני יחידות IoT ברחבי העולם. איך אתה מגיע לדאטה הזה? ודבר שני, בתחזיות שלכם, על איזה טווחי זמן מדובר? אוקיי. הדאטה היום מגיע מתוך IBM. IBM הוא ספק הדאטה שלנו. זה יכול להיות גם חברות אחרות. יש לא מעט חברות שמספקות דאטה על... פשוט מ-IBM קיבלנו את הדאטה הכי טוב, האמת. יש להם דאטה אקלימי מצוין. אחד הטובים בעולם, יש להם מתחרים. הדאטה מ-IBM, נכון להיום. אנחנו לפני זה עבדנו עם רשתות שלנו, אנחנו תחזקנו רשת תחנות אקלים פיזית שלנו. עד מהירה הבנו שזה לא כלכלי פשוט. בגלל זה אנחנו מתרחקים מה-IoT, אנחנו לא משתמשים בחרבר, כי זה מאוד יקר. זה מתיש ואין לזה שום ערך. יש היום המון מידע והכיסוי של ה-IBM או בכלל, דאטה עולמי כזה נותן כיסוי סטטיסטי מצוין. ומה עם טווחי החיזוי? החלק השני של השאלה. אוקיי, אנחנו יודעים היום בארץ לחזות עד חודש קדימה, כל פרמטר, כולל רוח, חודש קדימה, 30 יום, ברמה יומיומית, אנחנו יודעים להוציא גרפים. זה משתנה מאזור לאזור, זאת אומרת, האזור שלנו הוא נחשב לרגוע יותר, יש אזורים שהם מטורפים יותר, ואז החיזוי שם יכול לרדת גם לשבוע, שבועיים. זה מאוד תלוי בטופוגרפיה, הרבה הרבה דברים, מהליקוי. אבל כעיקרון אנחנו מדברים על חודשים ועל שנים קדימה. אם אני מבין נכון, אז הפוקוס שלכם כרגע הוא על, על האזור הגיאוגרפי של ישראל. לא כל כך. האמת, מריצים פיילוטים בכל העולם. UNDP אנחנו עובדים באזור ה-CIS, משלמים לנו, אנחנו מנתחים ריזיקות אקלים בשבילם, של האו"ם. סקיילנד זה בארץ, אנחנו נותנים התראות רוח לעבורנים באתרי בנייה. ממש מזהירים אותם מתי להפסיק לעבוד, מתי, מה מותר לעשות ואיפה. אוקו, זה במלים, באפריקה. אלביט מדברים איתנו על ארצות הברית, אירובוטיקס אוסטרליה. פרויקט סוציאלי יאללה הוא זה איזשהו פרויקט של עוטף עזה שאנחנו פשוט תרמנו לשם שכבת רוחות על מנת לנטר לאן הרוח נושבת ובעצם לעזור להם בנושא של כיבוי שריפות, התפשטות השריפות, שהנושא הזה מאוד אקטואלי למשל לקליפורניה, כבר דיברו איתנו על זה, נושא של התפתחות השריפות בתוך יערות. ברזיל היום, אמזון. בגדות זה חקלאים בארץ, אבל חקלאים אנחנו גם עובדים בנקודות אחרות. אני לא בטוח שהבנתי מה הסטטוס הביטוחי של הפתרון שלכם, הוא כבר קיים, עובד? כן, אנחנו נותנים את החסיכות, ממש. אז יש לך דאטה שאתה יכול להראות, שמראה שלאורך, לא יודע, חודשים אתם עושים פורקאסט נכון, וכל המאה מערכות אחרות של הפורקאסט שקיימות לא עושות את זה נכון? כן. אוקיי. אז זה הסלייד היחיד שהיית צריך להראות. שום דבר אחר לא היית צריך להראות. הכל לא מעניין, אם אתה מראה את זה, גמרת את הכל. הייתי צריך להראות חמש דקות. אנחנו מדברים על דיוק של... בתחזית, אנחנו מדברים על אחוז דיוק של כ-95% פגיעה, חודש, בארץ, זה חשוב, הפרטים האלה חשובים, וכשאנחנו מדברים על... נקודות וירטואליות האלה, תחנות אקלים שאנחנו ממקמים בכל העולם, והיום אנחנו מנדרים כ-6,000 תחנות כאלה, אז שם הדיוק יכול להגיע גם ל-97%. מה זה בנצ'מארק? הם נכונים? בסוף הדאטה שאתה מראה, בהשוואה לכל המעבדות של MIT וכל אלה, זה מה שמבין. אני משווה את עצמי למי. כש-IBM אומר שבתל אביב יש 30 מעלות, זה 30 מעלות איפה? באיזה רחוב? ליד איזה בית? אתם מבינים בעיה? אני צריך להשוות את עצמי מול תחנות פיזיות, שגם הן לא ממוקמות נכון. היה לנו אירוע כזה מול גדות,
חברה מאוד מקצועית בתחום חקלאות. בדקנו את עצמנו במשך חצי שנה מול תחנות פיזיות שהם פרסו בשטח. בסוף התגלה לנו ששתי, הם לא אמרו לנו איפה התחנות, דרך כלל, או איך הם מיוצדות. בסוף הניסוי, כשהשווינו את הנקודות הווירטואליות שלנו ואת הנקודות שלהם, אנחנו גילינו ששתי הנקודות שלהם היו תקועות בתוך פרדס, מתחת לעצים. אז מול מה משווים? זה תמיד חשוב לשאול. מול מה משווים? מה הבנצ'מארק? זה מאוד חשוב. משווים מול טמפרטורה ברכב? איך מדדו את הטמפרטורה? זה היה תוך כדי נסיעה? או בחניון שאוטו היה חשוף לשמש וזה הגיע ל-50 מעלות? אני חושבת שאנחנו נמשיך. עם איליה אפשר לדבר על... אפשר לה נוספת, פשוט אמרתי, בסופו של דבר אתה רוצה לבנות חברה. ובשביל לבנות חברה אתה צריך לחשוב על סקייל. עכשיו, אתה מציג פתרון ואתה מראה חברות בתחומים מסוימים, אבל השאלה שאתה מסתכל קדימה ואתה אומר, איך אני מגדל את החברה הזאת? מה יהיה הפוקוס שלי? איזה תחומים? איך אני מגיע לחברות האלה? מה הוויז'ן? תראי, מה שאנחנו, זה מצד אחד מאוד קשה, כי כולם מדברים לנו על איזושהי נישה. אומרים לנו, תבחרו נושא ותהיו שם. מצד שני, אנחנו רואים שלמשל בריאות, נושא חדש, זה היה ב-health, אוקיי? אז למשל, רק על אירועי שבץ, עד שנת 2050, ארצות הברית הולכת להוציא 2.2 טריליון דולר. היום כבר ידוע שרוב מקרי השבץ שקורים הם כתלות בטמפרטורות חוץ שבן אדם נחשף אליהם. בעצם מה אנחנו רואים פה? והשוק כן הולך לכיוון הפרבנטיב, לא להגיע לבית חולים. ובעצם מה אנחנו רואים פה? שבעצם ברגע שאני משלב שעון חכם, שיודע, יש כאלה כבר היום, שמודד את ה-MRT ומודד את הסטורציה של בן אדם, מול תנאי אקלים, ואני יודע את תנאי אקלים, כי אני, בשביל זה אני בונה מפות, אני יודע לזהות כל דקה איפה בן אדם נמצא. האם הוא נמצא ברחוב שנמצא תחת 40 מעלות, או ברחוב שנמצא תחת 20 מעלות. וזה קורה, אנחנו רואים את זה. הידע הזה, התרחיש הזה, אותו תרחיש שדיברתי עליו, הוא המון כסף, רק ב-health. אבל זה תחום עצום. זה עכשיו לקחת אותי ל-FDA ולבתי חולים, ואני לא יודע איך להגיע לשם. ואני מחפש מישהו שידע. אני מדבר עכשיו עם מדע למשל, קיבלתי מהם דאטה, שאנחנו מנתחים אותו עכשיו על מנת להבין האם אני יכול להגיד לבן אדם, בחור, תשנה התנהגות עכשיו, כי אתה עוד 72 שעות הולך לקבל שבץ. תלך מהרחוב הזה, תשב בבית, תנוח. איליה, אני חושבת שאנחנו נמשיך, לא רציתי לעצור בנקודה כזאת שלילית, אבל יש בהחלט הרבה מאוד גם שימושים יישומים, ובאמת סטארט-אפ עם המון המון חזון, ואיליה כאן, אם תרצו אחר כך לדבר איתו, או אני יכולה לעשות את זה, תודה.